היי לכולם, ברוכים הבאים לערוץ, והיום סרטון מאוד מיוחד. אם אתם עוקבים אחרי הערוץ, ואם לא, אני אשמח שתעקבו. ראיתם שלפני בערך כמעט 3 חודשים שברתי את הברך בזמן רכיבת שטח, ומאז תקופה די מאתגרת של כאבים וגבס וחזרה הדרגתית לעבודה, וגם כרגע פיזיותרפיה, שזה די הסוף. בזמן הזה באמת הבנתי שאנחנו כרוכבים משקיעים המון באופנוע שלנו, במיגון שלנו, בציוד שלנו, אבל לא באמת יודעים מה הביטוח מכסה אותנו בזמן פציעה. תוך כדי התקופה הזאת, סוכן הביטוח שלי, אורי זלמן, ליווה אותי בערך בכל התהליך עצמו, ובמהלך השיחות שלנו הבנו שיש המון בלבול בנושא הזה, ולכן הזמנתי אותו לערוץ כדי לעשות סדר בדברים. אתה תראו אותי במהלך הסרטון קורא מהדפים, כי יש המון מידע להעביר, ואני מתנצל מראש. אז אנחנו נדבר בסרטון הזה על דברים שכל רוכב חייב לדעת, כמו מה הביטוחים, מה סוגי הביטוחים, מה כל ביטוח מכסה, מה לא, איפה רוב הרוכבים טועים, ואיך אפשר להימנע מהפתעות לא נעימות. אם במהלך הסרטון יש דברים שלא ענינו עליהם או לא דיברנו עליהם, נשמח אם תכתבו תגובות לסרטון, ואנחנו ננסה לחזור אליכם. כמובן שאפשר גם לפנות לאורי בכל נושא, והוא יענה לכם באופן אישי. יש לנו המון מה לדבר בסרטון הזה, יש סרטון עם המון מידע. בואו נתחיל. אז לפני שנתחיל, אני רוצה להציג את האורח של הסרטון. זה אורי זלמן, סוכן הביטוח שלי. שלום אורי. האמת שהכרתי את אורי בשנה שעברה, בזמן ההכנות שלי למרוץ ראלי, תוך כדי שיחה עם מארגן האירוע, רן סיטון, חבר יקר. הבנתי מה באמת כולל הכיסוי הביטוחי שהמארגנים מספקים לרוכבים, והבנתי שאני צריך כיסוי רחב יותר. רן חיבר בינינו, דיברנו על הביטוח למרוץ, ומשם המשכנו לעבוד ביחד. מאז אורי מטפל בשאר הביטוחים שלי. אז אורי, קודם כל תודה שבאת. שלום, תודה. ספר לנו קצת על מה אתה עושה, איך הגעת להתמחות דווקא בעולם הביטוח של רוכבי השטח והספורט של האקסטרים. שלום, תודה שהזמנת, אני שמח להיות פה. יש לא מעט שאלות שעולות בתחומים האלה ונשתדל לענות על חלקן לפחות היום. אני סוכן ביטוח, עוסק בכל תחומי הביטוח, אני בן 50, יש לי תחביבים, אחד מהם הוא רכיבת אופנוע שטח, משם אני מגיע. רוכב הרבה שנים בכל מיני תוואי שטח בארץ ובחול. תחביב, רוכב להנאתי, יש לי אופנוע שטח ומשם זה מגיע. ומן הסתם החברים והלקוחות והאנשים שהכירו איתי שאלו אותי איך מתחבר האופנוע והביטוח. מן הסתם זה מתחבר בכל מיני אופנים, ואנחנו נרחיב היום קצת לפי המקרים שקרו ולראות מה היינו רוצים אולי להדגיש יותר. אז לפני שנדבר על סוגי הביטוחים והכיסויים השונים, אני רוצה להתחיל מהבסיס. אני חושב שהרבה רוכבים בטוחים שאם יש להם ביטוח חובה, או איזה ביטוח דרך העבודה, אז הם מכוסים. אבל מהשיחות שלנו בתקופה האחרונה הבנתי שזה לא תמיד נכון. הרבה אנשים מגלים רק אחרי פציעה או אחרי תאונה שהביטוח שלהם לא באמת מתאים למה שהם עושים. אז בואו נתחיל בשאלה הכי חשובה. למה בכלל כל כך חשוב להבין את הביטוחים שלנו? התשובה היא קלה. החשיבות של הביטוח היא בדרך כלל בפיצוי הכספי או איך ייראו החיים שלנו אחרי התאונה. אם אני נפגעתי בתאונה ואני לא יכול לעבוד, אני רוצה שמישהו יחליף לי את ההכנסה בפיצוי כספי כלשהו. בטח ובטח אם אני בעל משפחה עם ילדים ואני המפרנס או מפרנס עיקרי או חלק מזוג, אז זה מאוד חשוב לעשות בדיקה שכוללת בדיקה גם בצד הפנסיוני וגם בצד של הביטוחים הפרטיים, לראות מה יש לי ומה אין לי. הרובד הגנה הראשון הוא ביטוח חובה, מעבר לזה יש ביטוחי תאונות אישיות, אובדני כושר, נכות, אנחנו נרחיב על זה טיפה בהמשך, אבל חשוב לדעת כמה אתה משלם, מה תקבל אם יקרה משהו, התאמת הכיסוי הביטוחי לתחביב שלך ולמקצוע שלך. בוא נדבר על הטעויות שרוכבים עושים. אני מניח שלאורך השנים פגשת לא מעט רוכבים שהיו ביטוחים שהם מכוסים, אבל גילו את האמת ברגע הכי לא נכון. בוא נדבר על הטעויות הכי נפוצות שאתה רואה ואיך אפשר להימנע מהם. הטעות הכי קריטית, שברוב הפעמים היא קורית בשוגג, אבל יש אנשים שבאופן מודע עושים את זה, זה לרכב בלי ביטוח חובה.
ביטוח חובה במדינת ישראל לפי חוק פיצוי לנפגעי תאונות דרכים נותן את הכיסוי הרחב ביותר שאני מכיר, והיום לאדם שמחזיק כלי רכב ממונע עדיף שיהיה כיסוי לביטוח חובה. כן, הוא יקר, אבל הוא שווה כל שקל. זה הרובד הראשון. הדבר השני שחשוב לא לשגות איתו זה הנושא התעסוקתי. המון אנשים לא מערבים את הסוכן ביטוח שלהם מהעבודה בתחביב החדש שלהם. כל שינוי בעיסוק או תחביב או משהו יותר אתגרי, מאתגר שאתה מכניס לחיים שלך, שווה להתייעץ עם הסוכן ביטוח שלך, לבוא ולהגיד לו, תשמע, קניתי אופנוע, אני הולך לרכב בשטח, אני הולך להשתתף בתחרות, אני הולך לנסוע לטיול בחול, האם יש משהו שאני צריך לעדכן את הביטוחים שלי כדי שלא יהיה מופתע אם יקרה לי משהו. לעתים אפשר להוסיף כיסויים שהם רלוונטיים לאור התחביב החדש. לפעמים אספנו לאורך הדרך מלא פוליסות ואנחנו משלמים מלא כסף וזה מיותר ואפשר לצמצם את זה טיפה. לפעמים אנשים לא בודקים את המחירים והפוליסות עולות מטבען, ההנחות מסתיימות ואפשר לבוא ולעשות הנחות חדשות יותר ועל ידי זה לשלם מחיר הגון יותר. אז שווה לבדוק את זה אחת לתקופה. ההמלצה שלי זה פעם בשנה או פעם בשנתיים לעשות בדיקה על כל הדברים האלה. עדיף עם סוכן ביטוח שמכיר אתכם, אבל אם לא, אז תכירו אחד כזה שיודע מה הוא עושה ושתפנו אליו ותשאלו מה כדאי ומה לא ותתייעצו ותבררו. אז בואו נדבר על ביטוח חובה ורכיבה בשטח ותחרות. אני חושב שזה הנושא בין המבלבלים שיש לרוכבים. הרבה מאיתנו חושבים שיש לנו ביטוח חובה, אז אנחנו מכוסים בכל רכיבה. אבל ברגע שמתחילים לדבר על רכיבת שטח ובטח על תחרות, הדברים האלה פחות פשוטים. בואו נעשה סדר, מה בעצם ביטוח חובה נועד לכסות, מה חשוב שכל רכב יבין לפני שהוא יוצא לשטח או משתתף באירוע מוטורי. אני אפריד את זה לשני חלקים מאוד מאוד ברורים כדי לא לערבב אותם, ואנחנו לא רוצים שמישהו אחר יערבב אותם גם. אופנוע הוא כלי רכב, ובתור כלי רכב הוא מבוטח ככלי רכב. אופנוע ברישוי אפור הוא לא כלי רכב, הוא כלי ספורט. וככלי ספורט הוא מבוטח תחת חוק הנהיגה הספורטיבית. בחוק הנהיגה הספורטיבית, מכיוון שזה לא כלי רכב, אין פיצוי לנפגעי תאונות דרכים. ולכן אופנוע ברישוי אפור או כל רישוי אחר שאינו רישוי צהוב, בין אם זה חוקי או לא חוקי, בין אם זה ממונע או לא ממונע, או ממונע מן הסתם, אז ברגע שיש אופי תחרותי, אנחנו כבר יצאנו מהעניין של כלי רכב ומדובר בחוק הנהיגה הספורטיבית, ומי שמתעסק בתחום, דבר ראשון שיקרא את החוק ויקרא מה הוא אומר. יש רגולציה בקטע הזה, היא רגולציה שעדיין מתהווה, זה יחסית תחום חדש בישראל, יש ביטוחים להתאחדויות, וברגע שהם עושים אירועים, הם עושים אותם באופן חוקי וכולל ביטוח כזה או אחר, לפי מה שהחוק מחייב אותם. הפיצוי הכספי במקרה של תאונה אינו דומה לפיצוי כספי במקרה של תאונה, במקרה של תאונת דרכים, בפיצוי שיש בביטוח חובה. ולכן אני מפריד את זה, כלומר, כל מי שהוא רוכב תחביב, נוסע מנקודה א' נקודה ב', בין אם זה לצורך עבודה או לצורך פנאי, בין אם זה בכביש או בין אם זה בשטח, זה לא משנה אם זה בשטח או בכביש, החוק הוא אחיד בקטע הזה, כלי רכב שמותר לו לנוע בשטח מבוטח בביטוח חובה בשטח, ולכן אני מפריד את זה. ברגע שמישהו רוצה להיכנס לתחום של הנהיגה הספורטיבית, אז הוא צריך לבוא ולבדוק איזה חוסן יש לו, בין אם לשלם על הכלי רכב החדש שלו, ובין אם לקנות ציוד, מיגון, ובין אם לקנות עוד קצת ביטוחים כדי שהוא יהיה קצת יותר מוגן, גם במקרה של תאונה באירוע מוטורי, מכיוון שהביטוח חובה אינו מכסה אותו במקרה תאונתי כזה. מפה זה מתרחב, יש פה כל מיני ניואנסים, זה תלוי אם אנחנו מדברים על אובדן כושר, זה תלוי אם אנחנו מדברים על תאונות אישיות, גם פיצוי של מחלות קשות, ושלא נדע גם מקרה פטירה. למזלנו, הספורט שלנו יחסית מאופיין בפגיעות אורתופדיה קלות על פי רוב, ואנחנו שמחים על כך שהוא לא פגיעות יותר מסיביות, כמו חס וחלילה תאונות דרכים בכביש, או כמו מקרה פטירה שקורים בתאונות דרכים. האופנועים על הכביש הם
בהחלט הרבה יותר מסוכנים מטבעם, כי הם פחות ממוגנים. ולכן חשוב לדעת מה קורה כשאנחנו לוקחים את הסיכון הזה ועולים על כלי רכב. בוא נדבר על תאונות אישיות מול אובדן כושר עבודה. אז באמת אחרי שנפצעתי, הבנתי שרוב השאלות שלנו הם לא רק מי משלם לנו על טיפול הרפואי, אלא מה קורה גם אחרי, אם אנחנו לא יכולים לעבוד במשך שבועות או חודשים אפילו. אני שומע הרבה רוכבים שמדברים על ביטוח תאונות אישיות, אבל הרבה פחות על אובדן כושר עבודה. אז בוא נעשה סדר, מה ההבדל ביניהם ולמה חשוב להכיר את שניהם. תאונה, ההגדרה של תאונה ברוב הפוליסות מוגדר כאירוע אלים, פתאומי ובלתי צפוי. מכיוון שאופנוענים מדי פעם נופלים ומדי פעם שוברים, אז זה יכול להיות די צפוי שכדאי להיות מוגן מפני תאונה. מדי פעם שוברים, איזה אצבע, איזה עצם, איזה צלע, אנחנו מחלימים וחוזרים. מאחל לך שאת הסרטון הבא אנחנו נצלם בשטח, כן. ותחלים מהר. תאונות אישיות הוא רובד בעיניי נחות יותר מהכיסוי לנכות או אובדן כושר עבודה, ולא רק בגלל הערך הכלכלי שלו. כי אני יכול לתת דוגמה כללית מספרית. אם אתה אדם צעיר שעובד בהייטק, האופי הסתכרות שלך הוא שונה מאדם שעובד אולי עבודת כפיים בשכר בינוני ומטה, מבחינת האופק הסתכרות. ולכן ההגדרה של הפיצוי הכספי צריכה להיות תואמת להכנסות שלך. אם יש לך עוד 40 שנה עבודה ויש לך עוד 10 שנים עבודה, זה שונה. אם יש לך ילדים קטנים שנתמכים על ידיך, אם יש לך משכנתה, אם יש לך הוצאות קבועות, ואתה או עצמאי או שכיר, פתאום לא יכול לעבוד, וחברת הביטוח תבוא ותאמר לך שהיא לא מכסה אותך כי לא הצהרת לה שאתה רוכב בשטח, וכתוב בתנאי הפוליסה שאתה אמור להצהיר להם תוך כך וכך ימים על התחביב החדש שלך, פה יש בעיה. לגבי תאונות אישיות, ברוב הפוליסות אנחנו מדברים על פיצוי חד פעמי יחסית נמוך יותר מהסכומים בנכות ואובדן כושר, ולכן חשוב בעצם לבוא ולשים את זה בפרופורציות ולחלק את התקציב של ההוצאה שלך בתחום הביטוח בין הדברים המסיביים יותר לבין הדברים הנחותיים יותר. כמובן שאני הייתי מעדיף שאתה תהיה מכוסה כמה שיותר, כדי שאם חס וחלילה יקרה לך משהו אז יהיה לך כמה שיותר כיסוי, אבל בסוף אתה בתור אדם יש לך תקציב מסוים שהיית רוצה לעמוד בו בהוצאה בתחום הביטוח בשביל להיות מוגן. טוב, בוא נדבר על מקרה של חילוץ רפואי בשטח, מקרה שאף אחד לא רוצה להגיע אליו, אנחנו רוצים ליהנות, לרכוב, לפעמים קורות תאונות מן הסתם, וברגע שנמצא יש מלא בלגן, מלא בלבול, אז בוא נרגע נעשה סדר, מה צריך לעשות מהרגע הראשון שמישהו נפצע ועד שמגיע לטיפול רפואי? תאונה בשטח, כשמעורבים בנפגעים, הדבר הכי חשוב קודם כל זה להביא אותם בצורה בטוחה ומהירה למרכז רפואי שימשיך טיפול, או להביא כוחות רפואיים אליהם אם לא ניתן לפנות אותם בצורה בטוחה מהשטח. ההמלצה שלי, מכיוון שמדובר בתאונת דרכים, זה קודם כל להודיע לכוחות משטרה. אני נמצא באירוע, במיקום, לראות שיש לך סוללה מספקת, לראות שיש מטען נייד, לראות שאתה לא נמצא בשמש, לראות שאתה לא מסכן אחרים ועומד באמצע הדרך, לבוא ולמזער את הנזק כמה שניתן ולחבור לכוחות פינוי. ברגע שהם מתקשרים ל-100 או אחד מיחידות החילוץ או למד"א, הם מזניקים ברשת הפנימית שלהם לכולם את האירוע. ואז חוברים אליך אחד מהכוחות האלה, בדרך כלל חבירה פיזית, בין אם זה מד"א, שוטר, אמבולנס, מסוק, כוחות חילוץ כאלה או אחרים, תלוי איפה אתה נמצא, בארץ או ביהודה ושומרון, ומתחיל תהליך של ייצוב ופינוי. מאוד תלוי בחומרת הפציעה. ומאוד חשוב התקשורת הזאת מול כוחות הפינוי. זאת אומרת, אם אתה נמצא במקום ללא קליטה, אתה צריך לעלות ולשפר קליטה. לפעמים אתה צריך להשאיר את הפצוע או ביחד עם מישהו, לפעמים להשאיר את האופנוע ולפנות את הפצוע. יש לזה כל מיני אלמנטים. האלמנט הכי חשוב זה האלמנט של דיני נפשות. זה קודם כל לבוא ולראות איך ממזערים את הנזק של אותו אחד שנפגע, ומפנים אותו בצורה בטוחה כמה שיותר.
ההמלצה שלי זה לחייג ל-100 ולקבל הנחיות ולראות מה לעשות. אם יש ספק שאתם לא יכולים להתפנות בצורה בטוחה ומהירה, לא לחכות, להרים את הטלפון הזה ולחכות להנחיות. טוב, בואו נדבר על נסיעות לחו"ל וספורט אתגרי בחו"ל. אז הרבה אנשים שרוצים לטוס לחו"ל, וזה קורה הרבה בזמן האחרון, אני רואה את זה, רוכשים ביטוח נסיעות, מסמנים וי וממשיכים הלאה. אבל ברגע שמדובר ברכיבת אופנוע, ספורט אתגרי, סקי, לא משנה מה, הדברים לא כל כך פשוטים. בואו נעשה סדר, מה חשוב שכל אחד יבדוק ושעולה למטוס. זה אפילו מתחיל צעד קודם. בביטוח נסיעות לחו"ל, ברגע שאתה יודע את התאריך של הטיסה, אתה יכול כבר לבטח אותה ברוב המקרים לפחות חצי שנה מראש, ואז אתה מקבל אלמנט ביטוחי שאם אתה מחליט לא לטוס מכל סיבה, אתה גם מקבל את הכסף של הפוליסה חזרה. ובעצם אם אתה לא תוכל להמריא מסיבה רפואית ורכשת הרחבה של ביטול או קיצור, אז יש לך אלמנט ביטוחי שכביכול לא עולה לך כסף. זאת אומרת, ככל שאתה יודע מספיק זמן מראש, עדיף לבטח נסיעה עתידית מראש. ולא בדרך לשדה תעופה כמו שלפעמים אנשים שוכחים ואו נזכרים, אני בדרך לשדה, תעשה לי פוליס. זה הדבר הראשון, זה לבטח מראש. הדבר השני זה לראות שהכיסוי הביטוחי מתאים לאופי הנסיעה. אם אתה נוסע עם המשפחה ואתם הולכים לעשות אומגות או טיול ג'יפים או כל מיני דברים כאלה, זה נחשב אתגרי, צריך להוסיף כיסוי אתגרי. בטח ובטח אם אתה נוסע לרומניאקס או אירוע תחרותי מוטורי אחר, ראלי דקר, ראלי מרוקו. היה לנו לאחרונה מקרה שהתפרסם, אלונה שהיא החלמה מהירה, אלונה בן נתן, רוכבת ראלי בינלאומית, ישראלית, שנפגעה באחד המרוצים בראלי מרוקו האחרון, ודאגנו להחזיר אותה בהטסה רפואית לישראל. היה מצב שהצדיק את העניין הזה, ודאגנו שהיא תשוב במהרה ובבטחה כמה שיותר מהר למדינת ישראל, בעזרת חברת הביטוח, ובאמת היו שם טיפול מושלם, היה מאחורי הקלעים, לפי מה שאני חוויתי אותו לפחות. וזה דברים שחשוב לדאוג להם מבעוד מועד, לעשות תיאום של הפוליסה, מה מכוסה, מה לא מכוסה. יש הבדל אם זה אירוע תחרותי, יש הבדל אם יורדים לשטח או לא יורדים לשטח, יש ביטול השתתפות עצמית, רכב סחור שאתה יכול להוסיף אבל הוא לא מכסה בשטח, יש הבדל קל בין החברות עצמן, יש ציוד שאתה לוקח איתך של הכבודה, בין אם זה המצלמה, בין אם זה הקסדה, בין אם זה המגפיים, שאם קורה לו נזק או אובדן אז אתה יכול להיות מכוסה בגינו, איחור בכבודה, עיבוד של הכבודה, כיסוי כזה או אחר של רופא, כואב לי הראש, פלסטר וכן הלאה, כולל פינוי, אם צריך פינוי במסוק או באמבולנס או בכל הדברים האלה, גם בחול, עד החזרה לישראל. זה חייב להיות מסונכרן עם שאר התיק הביטוחי שלך, כי הפוליסת חול, הדבר הכי בולט בה, שהיא מסתיימת בנחיתה בישראל ונגמרת. אז מכסה כל מה שהיה רפואי בחול, אבל אז אתה צריך להתמודד עם ההשלכות של הפציעה ולהתמודד עם החזרה, זה כבר חוזר לדברים האחרים שדיברנו עליהם, של לבדוק מה יש לך מעבר לזה. אבל ביטוח נסיעות לחו"ל, יש מספר חברות שמבטחות, כולל תחביבים אתגריים, זה מאוד משונה, כמו שאמרנו, אם זה אתגרי תחרותי או אתגרי תחביב, וצריך לעדכן את סוכן ביטוח ואת חברת הביטוח, מה אתה מתכוון לעשות בטיול, שלא יהיה ספקות אם זה מכוסה או לא מכוסה. אז אני רוצה דווקא שאף פעם לא דיברו עליו, כן. שברגע שאתה מחולץ או יש לך חילוץ מחול לארץ, הכיסוי הביטוחי של חול נגמר בחול, וברגע שנוחתים בארץ, הכיסוי הביטוחי שיש לך לארץ. אז אני יכול להרחיב לך ולחדש לך. הכיסוי של הפוליסה מתחיל בהמראה ומסתיים בנחיתה, לנסיעה בודדת. נסעת, חזרת, נסעת, הנסיעה השנייה זה פוליסה נוספת. למי שטס הרבה יש פתרונות שנתיים, אבל אדם רגיל שטס פעם לחופשה, בין אם זה חופשה אתגרית או לא אתגרית, בין אם זה עם המשפחה או בלי המשפחה, חשוב להתקשר לסוכן ביטוח שלו ולהתאים את הכיסוי הביטוחי, לראות מה מכוסה, מה לא מכוסה. יש לנו ניסיון בנושא הזה, בטח ובטח בבעלי תחביב אתגרי. האתגרי
מתחלק ל4 קטגוריות, אתה רוצה שאני ארחיב על זה רגע פה? כן. האתגרי מתחלק למוטורי, שאנחנו באים מהמוטורי, אז אנחנו מכירים את זה קצת, אבל יש לזה עוד ניואנסים, יש לזה בגים, רייזרים, ג'יפים, מרוצי כביש, קארטינגים, כל התחום המוטורי הגלגלי, בין אם זה דו-גלגלי או 4-גלגלי. יש את הנושא של היבשתי, כל הקרב מגע, ג'ודו, עוד איזה עוד סוגי תחביב אתגרי, סקטבורד, אופניים שהן לא ממונעות, זה נחשב ביבשתי, בדאונהיל, חבר'ה שנוסעים בשטח או בכביש או מרוצים או תחרויות, זה גם כן הדברים האלה. יש לנו את הספורט הימי, בין אם זה בננות, ספורט ימי כיף שנוסעים המשפחה, בין אם זה מצנח כזה או אחר, בין אם זה קייצר, גלישת גלים, כל התחביבים האתגריים שקשורים לים. ויש לנו גם את האווירי, יש לנו גם את האיירבורן, כל מיני דאונים, מסוקים, טיסות, מטוסים קלים, שגם אותו אפשר לבטח, צניחה וכן הלאה. אז זה מתחלק ל4 קטגוריות, כל הנושא הזה. הפוליסה מתחילה כשממריאים ומסתיימת כשנוחתים. חייב להיות לזה גיבוי אחרי זה, כשאתה נוחת במדינת ישראל וחוזר לחיים הרגילים ולשגרה שלך, זה חייב להיות תואם, אתה צריך להיות מכוסה, כולל התחביב האתגרי שלך. אם אתה נוסע לנסיעות של תחביב אתגרי, אתה חייב להיות מכוסה. גם בארץ באותו אופן. זה כבר לא קשור לנסיעות לחול. לפעמים אנשים מתבלבלים וחושבים שהפוליסת חול תכסה אותם עם מה שקורה במדינת ישראל. בואו נדבר על שיקום, בריאות והוצאות רפואיות. אז באמת עד עכשיו דיברנו על הרגע של התאונה ועל ההתמודדות הראשונית, אבל הרבה פעמים האתגר האמיתי מתחיל דווקא אחרי שהפציעה טופלה והחיים חוזרים לשגרה, יכולה להגיע תקופה ארוכה של שיקום. טיפולים והוצאות שלא תמיד חושבים עליהם מראש. אז בואו נדבר על מה חשוב לשים לב בתקופת השיקום, ואלה דברים כל רוכב צריך לדעת. בהיבט הביטוחי, התקופה של השיקום זה התקופה שאנחנו משתמשים בפוליסת בריאות, בין אם זה בכיסויים של האמבולטוריים, רפואה יועצת, רופאים מומחים, הדמיות, בין אם זה דרך הקופה או בין אם זה באופן פרטי. לפעמים אנחנו רוצים תשובות מהירות יותר ואנחנו פונים לצד הפרטי. אני בתור סוכן נתקל בזה בתביעות. כשיש למישהו איזשהו משהו והוא רוצה לברר אותו, אז זה מתחיל בטיפול האמבולטורי, ללכת לרופא מומחה, לקבל את חוות דעת שלו, לקבל המלצות להדמיות, ללכת לעשות את ההדמיות. זה ממשיך דרך פיזיותרפיה, הידרותרפיה, רפואה משלימה, הקלה על כאב. זה יכול להימשך לטיפולים תרופתיים, זה יכול להימשך שוב פעם בפן האורתופדי, רוב הפגיעות שלנו הן אורתופדיות, אז זה הדמיות, רופאים מומחים, פיצוי כספי כזה או אחר, בין אם זה תאונות אישיות, אובדני כושר נכויות, סיעודי שלא נדע, גילוי מחלה קשה, זאת אומרת, זה המיצוי זכויות פה הוא התהליך. מה שחשוב בעניין הזה זה התיעוד, לבוא, לשמור את כל הניירת, לראות שהכל מתועד, לא לשכוח את הדברים האלה, לשמור איזה קלסר כזה, עשית תאונה, אתה את שלך כבר עשית, לך להחלים, יש לך עבודה קשה, יש לך פיזיותרפיה, יש לך שיקום, יש לך חזרה איטית לשטח, יש לך לקנות ציוד מיגון חדש, אולי יותר טוב, ובמהרה שנראה אותך בשטח ותחזור לרכב. זה המטרת על שלנו פה. טוב, אז אחרי כל מה שדיברנו היום, בואו נעשה סיכום קצר. אז אם היית צריך לתת רשימה קצרה, מה הם 5 הדברים הכי חשובים? דבר ראשון, לפני שאתה עולה על הכלי רכב שלך, לראות שהוא תקין, לראות שהוא מתוחזק, לראות שהוא מבוטח, לראות שיש טסט בתוקף, לראות שאתה כשיר, שאתה הסתכלת במראה, שאכלת, עשית את המדיטציה שלך ושאתה נחוש לאתגר. אם אתה מרגיש שמשהו לא בסדר, תעצור רגע, תחשוב האם אתה באמת בתזמון הנכון ללכת לרכב. סתם דוגמה עכשיו בקיץ, ימים חמים, אם אתה מיובש ולא לקחת מספיק מים, הנזק הוא ודאי, ייגרם לך נזק ברגע שאתה תצא לשטח, אם לא יצאת בשעה שהיא סבירה. אם רכבת עם חבר'ה שהם מעבר ליכולת שלך ומשכו אותך והתגרו אותך ואתה החלטת לבוא מאוד מאוד נחוש ולא לוותר, הסיכוי שלך לנפילות הוא גבוה יותר.
אתה צריך להיות מתואם עם החבר'ה שיצאת איתם, שהטיול הוא ברמה שמתאימה לך כדי שלא ייגרם לך נזק. הדברים הנוספים זה כמו שדיברנו, זה לבוא ולראות שהתקנת את הסוכן ביטוח שלך מבעוד מועד, לא באותו בוקר של הרכיבה, שאתה יוצא לפעילות אתגרית ושיש לך תחביב כזה, שהוא תחביב קבוע, לא פעם יש לך אופנוע ואתה יוצא לרכב לשטח אחת פעם בשבוע, שבועיים, כל אחד והתדירות שלו, לבוא ולראות שהתקנת את הסוכן ביטוח, לבוא ולדעת שאם קורה לך משהו, אתה מכוסה או לא מכוסה. אם אתה יודע שאתה לא תהיה מכוסה, לפחות אתה יודע את הסיכון שאתה לוקח על עצמך. אנשים שמתחרים בספורט מוטורי, סביר להניח שיודעים שזה יחסה אותם או לא יחסה אותם בתאונות אישיות, או שהם קנו או לא קנו תאונות אישיות, ולכן זה חשוב. כמובן שאם נוסעים לחו"ל, אז לבוא ולהדגיש לפני אם יש איזה תחרות או פעילות אתגרית ולבטח אותה כראוי. אם יש ציוד יקר שחשוב לכם לבטח, אז גם כן. חלק מהאלמנטים של הציוד שלנו בכלל יכולים להיות מכוסים בביטוח דירה. המצלמה, האופניים, כלי רכב מנועי לא, אבל כל שאר הציוד כן. אם לקחת עכשיו, נסעת לרומניה עם תיק ציוד, והתיק ציוד לא הגיע והלך לאיבוד, אז אתה יכול להיות מכוסה על זה גם בביטוח תאונות. ואחת לתקופה לעשות צ'קאפ. אך לא עשית את זה בשנה האחרונה, הגיע הזמן, תתקשר, תשלח וואטסאפ לסוכן ביטוח שלך, שלום, נעים מאוד, אני מגיע, איפה נפגשים, מה אתה צריך, אני רוצה לראות שיש לי את כל הכיסויים האלה. אתה צריך בעל מקצוע עם רישיון, סוכן ביטוח, שדואג לאינטרסים שלך, שמכיר אותך, שמכיר את ההרגלים שלך, שיודע מה רמת הכנסה שלך, שיודע כמה היית מוכן להוציא על התחום הזה. יש אנשים לפעמים שמגיעים עם אלפי שקלים ביטוחים ואומרים, אורי, תעזור לי לצמצם, אני רוצה לשלם פחות, ובאים ובודקים ורואים שהם משלמים מחירים לא הוגנים. אז תתייעצו עם הסוכן ביטוח שלכם, ואם יש לכם כמה סוכני ביטוח או אם אתם רוצים עוד חוות דעת, שלום, נעים מאוד. אז לפני שאנחנו מסיימים, חשוב לי להגיד שהמטרה של הסרטון לא הייתה להפחיד אף אחד, המטרה הייתה לגרום לכל רוכב לעצור רגע ולבדוק את עצמו, לשאול לא רק האם יש לי ביטוח, אלא האם הביטוח באמת מתאים לי ולמה שאני עושה, להכנסה שלי ולמשפחה שלי. אז אורי, תודה רבה. שתפת מהידע, מהניסיון שלך. אני חושב שהמידע הזה יכול לעזור להרבה רוכבים לקבל החלטות נכונות יותר. יש לך מילות סיכום? המילות סיכום זה באמת שכל אחד ידאג לעצמו וידע מה יש לו, מה אין לו, כמה זה עולה לו, שיעשה בדיקת תיק ביטוח עם סוכן ביטוח בעל רישיון שמבין את התחום, שכשאתם אומרים לו איזה מילה מתוך הסלנג של התחביב הוא מבין את העניין, הוא מבין את המשמעות. יש המון ענפי ספורט אתגרי, כמו שאמרנו, ימי, יבשתי, אווירי ומוטורי, וכל אחד יש לו ניואנסים טיפה אחרים. מההיכרות שלי ומהסביבה הקרובה, אני תמיד אומר, כדורסל וכדורגל בשכונה הם הרבה יותר מסוכנים מאופנועים. יש הרבה יותר פציעות של רצועות וקרסוליים וזה בכדורגל בשכונה מאופנוע בשטח שרוכבים ממוגן. אם אתה רוכב ממוגן ויש לך ביטוח ואתה יודע מה אתה עושה, אז סך כל הספורט הזה הוא לא כזה מסוכן והוא מחיה את הנפש ואנחנו כולנו אוהבים אותו ואנחנו רוצים לרכב כמה שיותר בשטח ולחזור בצורה בטוחה למשפחה שלנו, וזה המטרה של זה. חשוב לדאוג שהאלמנט הביטוחי הוא רק חלק מהסיפור. אנחנו עושים את זה כי אנחנו אוהבים את זה ואנחנו נהנים מזה, אנחנו נמשיך לעשות את זה, ואנחנו רק רוצים לדעת שאם קורה לנו משהו אז שיהיה מי שיתפוס אותנו שם. אם למישהו יש איזושהי שאלה, אם מישהו רוצה לברר משהו, אם מישהו רוצה רק לשאול, אז הוא מוזמן לפנות, יהיה את הפרטים שלי. אפשר יהיה לעשות שיחה קצרה לראות מה הצורך הביטוחי, מענה ראשוני אני יכול לענות מיד אם אני יודע אותו. אם יש מקרים מורכבים יותר אז כמובן מוזמנים לצלול ביחד איתי לתוך הדברים האישיים ואני אשתדל לעזור כמה שיותר. מעולה. אז באמת, אם למישהו עדיין שאלה, תמיד יכול לכתוב בתגובות, תפנות לאורי, אנחנו ננסה לענות כמה שאפשר. תודה רבה על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.